אז מה, אתה נח או שאתה עובד? מה אתה עושה? נח ועובד. אלק, תאמין לי, אתה כל הכבוד. זה כמו סקס, אתה שוכב והבחורה עושה את כל העבודה. אם אני יוצא דג, בכלל אני עובר לשיטה. אני אשים לי קריץ בצבע צהוב מאחורה. אתה מתחרה בטל וי עכשיו בפיתוח הזה. טל וי אבל עם כובע צהוב פלסטיק של עובדי בניין. הבנתי. הוא עבר בכלל לצלילה. ומה זה מסוכן בשביל טיפוס כזה? היו תקיפות שישנת או שלא? עכשיו רק אחת, היה משהו. והצלחת להתעורר או שהמשכת לישון? אני לא ישן, אני עובד, לא? הבנתי. תשמע? איזה כיף עם הנעליים ועם הלייטרה שם זין על המדוזות למטה. אם אתה יכול לברור מילים, כי אתה כרגע מוסרט, לא נעים שיהיו כאלה מילים.